הגודל של רחם הוא בערך 7 סנטימטר, אצל אישה, אצלך הוא חצי. הרחם שלך הוא כמו רחם של ילדה. זה נופן שקיפה במוסטשפל אנגלי זכר להפתיעיני, הוא קנית בנצח, הוא כיף בתיקל רפואי קנין כתבין וולד. מה המטרה של הפרויקט הזה? בראש ובראשונה היא העלאת מודעות. הנוהל של משרד הבריאות אומר שכל ילד שמולד אינטרסקס, ננתח אותו ולשייך אותו לאיזושהי קבוצה וזהו. אני אישית, אני חושבת שאם לא היו מנתחים אותי, אז לא הייתי אישית. זה תפוח אדמה לובד שאף אחד לא רוצה להתעסק איתו. החשיבות הגדולה היא בעצם לפתוח את הדיבור על זה כבר בעצם מלידה. אוקיי, תחילה אני רוצה כמובן לברך על הרצון לשבור את מעגל הסודיות סביב אינטרסקסואליות. החברה המערבית עוד לא בנויה לקבל מין שלישי. אין דבר כזה אינטרסקס. יש עגבניות ויש מלפפונים. דוקטור פרקש, מה אני? אנחנו לא עגבניות ואנחנו לא מלפפונים. אני לא באתי לשמוע שאני עגבנייה. אני לא באתי לשמוע שאני מום.